ואנחנו יוצאים לדרך. מכבי תל אביב בתלבוש את הצהובה. זהבי חוטף לקלאודמיר, חיימוביץ' מחפה, וחיימוביץ' כמעט מפקיע מההרחקה הזאת. זה היה יכול להיות אחד השערים הגרנדיוזיים ביותר שאצטדיון סמי עופר ראה. יש כנראה איזושהי בעיה עם הזרמת קהל פנימה. בינתיים אמן בו את טוב, וכמעט מפתיע את חואן פבלו. מיטרוביץ', זהבי מנופף לו, הנה הורדת הכדור, והנה המשקוף שמזדעזע מהביטה של טל בן חיים. זה עדיין לא נגמר, יש פה עבירה על ייני, יש שריקה, יהיה כדור חופשי לזכות מכבי תל אביב. רבע שעה לסיום המחצית הראשונה, עם מכבי תל אביב מעוטטת, שוב המשקוף מציל את ביתר. גרסיה. איזו נגיחה של הבלם הספרדי קרלוס גרסיה. מול מיכה מימין, הם מתחילים להיות הרבה יותר פעלתנים. שוב דור מיכה. משחרר פצצה! פעם שלישית, משקוף! טל בן חיים. פריצה מבקש את הכדור אליו. בן חיים מנסה להיגיבור, והנה זה הולך ל... יש פה עבירה. יש פה עבירה. הייתה עבירה. לפני הביתה של טל בן חיים. הכדור של בן חיים פוגע בשחקן. כן, יש עצירה, היא גיבור, עושה את העבירה הזאת. וזה קצת... הנה פריצה, הנה פריצה! קליימן עם הרבה ביטחון לוקח גם את הכדור החזק הזה. הוא הבקיע, סך הכל כבר שלושה שערים יש לו העונה. דסה עכשיו יכול לקבל את הצהוב השני שלו. אולי אפילו הוא צריך לקבל את הצהוב השני שלו. הוא צריך לקבל את הצהוב השני שלו, ללא ספק. ואני חושב שמי שצריך להיות הכי חכם פה עכשיו, זה קורצקי. ועכשיו פפיר מרחם עליו, מרחם על ביתר, מונע ממנו כרטיס צהוב שני. קורצקי העדיף להכניס את שחקן ההגנה היחיד שלו. ומיטרוביץ' נותן את הכדור לדור מיכה. מחזיר למיטרוביץ'. הכדור עולה לתוך הרחבה. יש שם נפילה ויש שם גם שער גדול של מספר 7 בצהוב. וכמה הוא גולר. איזה שער ענק, תראו את ההתעופפות הזאת. בחצי קריאה, בחצי נפילה, הוא נשכב לאחור ושולח את רגל ימין לאחור. גול גדול של שחקן גדול, שבכל פעם מראה לנו כמה הוא מגוון. זה מסוכן, זה מסוכן, זה כמעט שער עצמי. מה ביתר עושה כאן, משחקת באש? חיימוביץ', חיימוביץ', בועט לשער ממש. הוא נלחץ מהעובדה שטל בן חיים. כדור עומק לכיוונו של זרקו קוראץ', הנה הוא משתחרר, אבל לא מצליח לבעוט. עדיין ביתר עם הצילי, טיבי מרחיק, לאזולאי. כדור עולה לרחבה, חואן פבלו בניסיון השני לוקח ומקדים שם את חנן ממן. הם מאוד רוצים אבל זה לא מצליח להם. רדי מקפיץ לזהבי שיכול לגמור עניין, אבל הוא מפספס את המסגרת. היא גיבור על הדשא, חסר כוחות, לא יכול להמשיך, נפצע. אבל ביתר עכשיו לא מתחשבת, היא רוצה להפקיע, לא מעניין אותה מה המצב של היא גיבור. מטוביץ' מגביע את הכדור, והנה זה השער שהולך פנימה! 2-1-1! שער גדול, גדול, גדול של אצילי! עמוק עמוק בתוספת הזמן ביתר משווה, עומר אצילי המחליף מבקיע בזמן שהיא גיבור על הדשא. קשה לי לעבור בטענות לשחקני ביתר, הוא פשוט עם שירים דפוסים, אף אחד לא פגע בו. קודם כל זה התחיל מאיבוד כדור שלי גיבור. הכדור הגיע אליו, הניסיון מסירה שלו הפך להתקפה הנוספת של ביתר. 1-1, ביתר ירושלים עושה את זה בדקה ה-94 משער פנטסטי של עומר אצילי.